שלום לכולם, כאן אייל מאילוף לביא המרכז. היום נדבר על הפקודה אליי. אליי הפקודה הכי חשובה מבין כל הפקודות, פקודה שיכולה ממש להציל חיים, פקודה שיכולה לשפר את איכות החיים של הכלב בכך שנאפשר לו להיות משוחרר, פקודה שהכלב חייב לדעת פרפקט. אוקיי? דבר ראשון, הכלל הכי חשוב, הפקודה צריכה להיות מאוד מאוד מלהיבה. מלהיבה זה אומר מה מלהיב כלבים? הרבה תנועה, כמה שיותר תנועה יותר טוב, כמה שהתנועה תהיה יותר חדה ויותר מהירה יותר טוב, וכמובן אוכל בסוף, או כל דבר אחר שמניע את הכלב. אם הכלב מעדיף צעצועים, אז אפשר גם לעבוד עם צעצועים. אבל זה צריך להיות תנועה פלוס איזשהו פרס בסוף התנועה. אני רואה את הפקודה הסופית, פקודה אליי בלי רצועה, כסוג של תופסת. אני רץ, הכלב מגיע אליי ומקבל צ'ופר. כשאי אפשר להשתמש בתנועה או באוכל, אז אני לא אומר אליי, פשוט מאוד, אני אומר בו. וזו הטעות הראשונה שרוב בעלי הכלבים עושים. זאת אומרת, הם אומרים אליי בבית, בכל מיני מצבים, הפקודה נשחקת, אליי הופך להיות מין משהו כזה משעמם ולא מלהיב, אז לא. כשאין לי אפשרות לרוץ, כשאין לי תנועה, כשאין עליי צ'ופר, או בכל מצב אחר, זאת אומרת, חוץ ממצבים שבהם יש לי אוכל ומרחב לעשות תנועה, אני פשוט לא אומר אליי בשלב הלימוד, בשום אופן. עוד מצב שאני אשתמש בו כשאני אומר את המילה בו, זה כשאני לא בטוח שהכלב יגיע אליי. אם הכלב עכשיו מסתכל על איזשהו גירוי מאוד חזק, או באיזו סיטואציה מאוד מלהיבה כמו משחק עם כלבים, אני לא אגיד לו אליי, אני אגיד לו בו. אוקיי, מאוד מאוד חשוב שתהיה התנאיה מאוד חזקה למילה אליי, אני שומע אליי, אני ישר מתחיל לרוץ. את זה אני עושה על ידי כך שאני בונה הצלחות, ואני לא קורא לכלב במצבים שאני לא בטוח שהוא יגיע. אוקיי, אז אם מדברים על תנועה, הנה כמה דגשים חשובים. דבר ראשון, כשאני רץ אחורה, כשאני אוכל לרוץ מהר בלי ליפול, אני צריך להישען קדימה. אחרת אני אאבד שיווי משקל ואני עלול ליפול אם אני אעשה תנועה מהירה. דבר שני, אני רוצה לעשות את התנועה על קצות האצבעות. ברגע שאני לא עומד על קצות האצבעות, יש סיכוי טוב שאני תופס עם מעקב ופשוט אפול אחורה. אם אני רץ על קצות האצבעות, יש פחות סיכוי שזה יקרה. אז זה פשוט נראה ככה. נשען טיפה קדימה, אומר את המילה, מסתכל אחורה שאין אף אחד מאחוריי, ורץ את אומר שאני יכול אחורה. מה שחשוב שהתנועה תהיה מלהיבה ומתפרצת, צריך שיהיה אנרגיה בתנועה, זה מאוד מאוד חשוב. בסרטון אני לוקח הרבה אוכל טעים, שם עליו של ציפי ומתחיל לרוץ. בזמן שהיא רצה איתי אני נותן לה את האוכל. חשוב לא לעצור בפתאומיות כשעשינו את התרגיל הזה, כי אז הכלב יכול להתקע בנו ולקבל מכה, זה יוריד מהדרייב. אחרי שסיימנו את הריצה אפשר להמשיך להביא אוכל, אפשר להוציא צעצוע, הפרס לא חייב להסתיים כשמסיים את הריצה. חשוב שכשעושים את הפקודה אליי, הפרס יהיה מאוד מאוד שווה. אליי צריך להיות הדבר הכי כיף בעולם בשביל הכלב. כאן. בשלב הבא אני מגלגל לכלב חטיף, הכלב רץ אל החטיף, הוא לא צמוד אליי, ואז אני אומר את המילה ומתחיל תנועה מאוד מהירה לכיוון הנגדי. הכלב רואה אותי בורח לכיוון הנגדי, יצר המרדף שלו מתעורר, הוא חושב לעצמו, וואו, מה זה? אני חייב לתפוס את זה. עוד תרגיל שאפשר לעשות הוא להתחבא לכלב כשהוא לא שם לב ולקרוא לו ממקום המסתור. ציפי, כאן! גם פה, כמו כל פעם שאנחנו עובדים עם הפקודה אליי, חושב שהפרס יהיה מאוד אטרקטיבי ומעניין. אוי, זה היה טוב. אפשר כמובן לתרגל את זה גם עם רצועה קצרה בזמן טיול. ברגע שהכלב לא מסתכל עליי, אני מיד אומר את הפקודה אליי ומתחיל תנועה מאוד מהירה לכיוון הנגדי עם צ'ופר מאוד שווה בסוף.
כשאני נמצא באזור בלי גירויים, וכמובן בלי כבישים או משהו מסוכן באזור, אני יכול פשוט לעזוב את הרצועה, לקרוא לכלב ולהתחיל לרוץ. בשלב האחרון זה לגמרי משחק תופס, כשהכלב לא מסתכל, אני פשוט רץ הכי מהר שלי עם הגב אל הכלב, כשהוא מגיע לידי, אני אומר לו כל הכבוד, ומסתובב אליו ומציע אוכל. גם בשלב הזה חשוב לא לעצור בבת אחת, אלא להמשיך תנועה אחורנית בשביל שנספוג את התנועה של הכלב והוא לא יצטרך לבלום.